נתבקשתי לדבר על ההיבטים המשפטיים של החלת הריבונות, ואני אחלק את הדברים לכמה חלקים. א', ננסה להבין איך הגענו עד הלום, למה הריבונות לא הוכרה עדיין. ב', ננסה לראות אם זה אפשרי מבחינת המשפט הבינלאומי. ג', ננסה לראות אם זה אפשרי מבחינת המשפט הישראלי ולהבין מה הבעיה. אז איך הגענו עד הלום? 14 במאי 48, היינו במצב שליהודים יש פלוס מינוס תל אביב, מישור החוף, אחיזה בירושלים והחלטת החלוקה. ואז מתחילה מלחמת העצמאות, המדינה החדשה מתחילה לכבוש שטחים. מה עושים עם השטחים הכבושים? ביולי 48, כאשר מתחיל להיות מובן שגבולות החלוקה יישארו אולי על הנייר, אבל בפועל והמציאות תהיה אחרת, מועצת העם מוציאה פקודה. פקודה זה כמו חוק מלפני הכנסת, שאומרת דבר מאוד מאוד פשוט. כל שטח שנתפס על ידי צבא הגנה לישראל, שר הביטחון יכול להודיע עליו בהכרזה, ואם שר הביטחון הודיע עליו בהכרזה, הריבונות של המדינה החדשה תחול עליו. כלומר, מקום שבו עברה הדוידקה או אמצעי נשק שהיה אז, עד שם מגיעה הריבונות. האם זה היה חוקי מבחינת המשפט בינלאומי? לא יודע. לא יודע, מכיוון שאין על זה כל כך כתיבה, מכיוון שכרגע זו שאלה תיאורטית, ומכיוון שאם השאלה הזאת תתעורר כרגע, וכמה ממאורות המשפט בינלאומי ייתנו עליה תשובה, אז כנראה זה יפסיק הרבה תהליכי שלום. לכן מסיבות פוליטיות לא רוצים למתוח את התשובה שמאורות המשפט הבינלאומי נותנים לגבי יהודה ושומרון לשטחים שנכבשו ב-48. אבל מה שקרה בין מועד הכיבוש לבין מועד ההכרזה של שר הביטחון, הוחל שלטון צבאי, אמנם לכמה ימים, אבל אותן אמנות ואותן דינים חלו. מה שזה אומר, שלא מן השמיים היא, אלא מפקודת מועצת העם. 49, שביתת נשק, אבל שביתת נשק היא זמנית, ויש לנו גבולות זמנים. פעם הבאה שישראל מתנסה בכיבוש, זה לא מלחמת ששת הימים, זה מלחמת סיני. מלחמת סיני, ישראל כובשת את כל סיני. כמובן, פרקליטות צבאית מכינה את הפקל של דיני כיבוש, כי כאשר בא צבא לשטח של מדינה זרה, צריך איכשהו לנהל אותו בינתיים. צריך שהכל יהיה לפי חוק, צריך שמי שזורק אבנים על הג'יפים הצבאיים, אפשר יהיה להעמיד אותו לדין ולא לראות בו. צריך תשתית משפטית לתפיסה הלוחמתית הזאת. והפרקליטות הצבאית, בצורה מאוד מאוד מסודרת, דואגת לכך שתהיה לאותם כמה חודשים כיסוי משפטי. אצל משפטנים יש בעיה כזאת, כשהם פעם אחת עושים משהו, זהו, זה משמש אותם לנצח. איזושהי בקשה בנושא מסוים שכתבתי פעם לפני 4 שנים, אני עדיין עושה copy-paste עם השינויים המחויבים. אותו דבר בפרקליטות הצבאית. הפרקליטות הצבאית ראתה כי טוב, ולמלחמת ששת הימים, החיל שהיה המוכן ביותר לתוצאות המלחמה, הייתה הפרקליטות הצבאית. למה? כי במהלך שנות ה-60, במקום לתמרן, לקנות טנקים, לקנות מיראז'ים, פרקליטות הצבאית עשתה דבר אחד מאוד מאוד חשוב.
הכינו את התשתית המשפטית לממשל צבאי ביהודה, שומרון, עזה ואולי הגולן. כי היה ברור לפרקליט הצבאי הראשי, אז זה היה שמגר, שיש מצב טוב שתהיה עוד מלחמה, החייל צריך להיות מוכן למלחמה. איך משפטנים מתכוננים למלחמה? מכינים פקודות. מה ישב בראש של אלה שהכינו את הפקודות ושהכינו את כל הצווים ושהכינו את הממשל הצבאי? ישבה אצלם בראש הדוגמה של סיני. נכנסים לכמה חודשים, עושים שלטון החוק נוסח ממשל צבאי, הרבה יותר משלטון החוק הרגיל המצרי אבל עדיין, ויוצאים. אם הפקל הזה של דינים שנועדו לכיבוש זמני של אוכלוסייה של מדינת אויב תוך מגמה לשמור על הסדר ולצאת מתי שיגיע ההסדר המדיני, בא שמגר ליהודה ושומרון. פקודה מספר 1, שלום, באנו ליהודה ושומרון. פקודה מספר 2, החוק הירדני ימשיך לחול, אלא אם כן נשנה אותו בפקודות שלנו של הצבא. פקודה מספר 35, אנחנו ננהג לפי אמנת ג'נבה. אחר כך תפסו את הראש, אמרו אוי ובוי מה עשינו, ביטלו את זה. אבל חשוב להבין, בזמן שהממשלה לא ידעה לאן פניה, לא ידעה מה יהיה עם יהודה ושומרון, בזמן שהכנסת לא ידעה מה היא תעשה עם יהודה ושומרון, לפרקליטות הצבאית היה ברור לגמרי מה עושים עם יהודה ושומרון, מחילים על זה שלטון צבאי לפי אמנות הבינלאומיות ומתנהגים לפי המשפט הבינלאומי. למה? כי זה כיבוש צבאי, מה שנקרא belligerent occupation, ולכיבוש צבאי יש כללים. לכן, לו הממשלה הייתה באה עם תוכנית, המצב היה אחר. לו לאיזושהי מפלגה פוליטית הייתה תוכנית, יכול להיות היא הייתה מצליחה לשנות את המצב, אבל היחידים שבאו עם תוכנית היו הפרקליטות הצבאית, והדבר היחיד שהם יודעים לעשות זה להכיל ממשל של כיבוש צבאי. יש להם את כל הצווים, את כל הצווים המתורגמים לערבית אפילו, הכל הכל בתרמיל. באו, ראו, הכילו. הועיל ואין שום דבר יותר טוב מסטטוס קוו, אותו סטטוס קוו נשאר עד הסכמי אוסלו. מה קרה בהסכמי אוסלו? אומרים, אנחנו נעשה איזושהי ערבוביה בין הסכם בינלאומי, שבדרך כלל עושים אותו בין מדינות, לבין איזשהו הסכם עם איזשהו ארגון שלא כל כך ברור מה הסטטוס הבינלאומי שלו, ואנחנו נגיד לחמש שנים יהיה לנו איזשהו מצב ביניים, אחר כך אנחנו נדון בהסדר קבע. אבל מה אנחנו אומרים? ש השטחים הללו נועדו למסע ומתן אחר כך. בינתיים, אני מקבל זמן פציעות על זה. רגע, זה נחשב לזמן פציעות או איך זה הולך פה? בינתיים, הממשל הצבאי נשאר, כי מה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב זה לשמור על הקיים. בירושלים קרה משהו שונה.
שחררנו את ירושלים, לכאורה אפשר היה ללכת לאותה פקודה של מועצת העם מ-48 ולהשתמש בה, ששר הביטחון יכריז כבשנו את השטח, אנחנו מכילים שם ריבונות. לא, כנסת ישראל עושה חוק, נכון יותר תיקון לפקודת סדרי השלטון והמשפט, ואומרת שממשלה בצו יכולה לספח כל חלק מארץ ישראל המנדטורית. מיד כשעושים את החוק הזה, החלטת ממשלה חגיגית, מספחים את ירושלים, ירושלים השלמה והמאוחדת בריבונות ישראל לנצח. איך המשפט הבינלאומי מסתכל על זה? יש שני אופנים להסתכל על זה. אופן אחד, מדובר... מדובר בכיבוש צבאי של כל השטח שחורג מגבולות החלוקה. אי אפשר לקנות ריבונות בכיבוש. השאלה היא אם הסכמי שביתת נשק הם הסכמים קבועים או לא קבועים. אני לא בטוח שאותם אלה שטוענים שלא קונים ריבונות בכיבוש מסכימים שהסכמי שביתת נשק זה הסכמי שלום קבועים שמסרטטים גבולות. לפחות ההסכמים עצמם לא אומרים את זה, וגם גבולות 49 הן לא גבולות חוקים לפי משפט בינלאומי. סיפוח ירושלים הוא לא סיפוח חוקי לפי משפט בינלאומי. סיפוח רמת הגולן הוא קל וחומר לא חוקי לפי המשפט הבינלאומי, מכיוון שהיה שם ריבון אחר. באטלסים שיצאו בברית המועצות, מפת ישראל הייתה בשלוש חתיכות. אפשרות אחרת להסתכל על העניין זה לומר שאוקיי, דיני כיבוש נועדו לשמר את הריבונות של הריבון החוקי הקודם. כלומר, אם צרפת כובשת חלק מגרמניה, הריבונות הגרמנית עדיין נשארת, ולפי דיני הכיבוש אסור לצרפת לספח את השטח הזה עד הסכם שלום. אבל כאשר יש לנו שטח שעל פי כתב המנדט נועד להיות שם בית לאומי לעם היהודי, ההחלטה של החלוקה לא התקבלה על ידי אלה שאמורים ליהנות ממנה, לכאורה אין ריבון קודם, אין בשביל מי לשמר את הריבונות, אין את החוקים של מי לשמר עד להסכם שלום, מכיוון שאין איזשהו ריבון שיכול לטעון להשבת הריבונות בשטח הזה. ולכן נוצר פה וקום. משפט לא אוהב וקומים, אבל אנחנו במצב מיוחד מבחינה משפטית, ואל הוקום הזה אפשר להכניס ריבונות. אם הצלחנו להכניס את הריבונות לרמת הגולן, שללא ספק הוא שטח כבוש, וללא ספק הייתה שם ריבונות חוקית סורית, כנראה שכשם שהקהילה הבינלאומית אוכלת את 32 שנות הסיפוח של רמת הגולן, כך היא תצטרך להשלים אם וכאשר נספח את יהודה ושומרון. רגע, עוד דקה. עכשיו השאלה, מה קורה מבחינת הדין הפנימי? האם הכנסת, הממשלה, שר הביטחון יכולים לעשות את המעשה הנורא הזה נגד הזהות היהודית לדעת פרס? אז ב-48 מועצת העם קבע פקודה שכל שטח של ארץ ישראל שנכבש על ידי צה"ל, בהכרזה של שר הביטחון, הופך להיות חלק ממדינת ישראל. פקודה הזאת בתוקף בהזדמנות כשברק חותם על היתרי בנייה, שיחתום גם על ההכרזה. אוקיי, ברק לא חותם, הבעיה היא ברק. בסדר, יש פקודת סדרי שלטון ומשפט 67, התיקון,
כל חלק מארץ ישראל המנדטורית, הממשלה בצו יכולה להכריז שהוא בריבונות מדינת ישראל. הבעיה היא לא במשפט. משפטית, כשם שזה היה אפשרי בירושלים, כשם שזה היה ספק אפשרי אבל נעשה ברמת הגולן, כך זה אפשרי בחברון, בבית אל, באלון מורה, בכל מקום אחר. הבעיה היא לא במשפט, אלא בפוליטיקאים, ופוליטיקאים טבעם לאכזב. אז חפשו את התשובות אצלם.